זה בטוח מתחת לאף שם. אני מרגישה את זה. כן, משהו כמו מכונת זמן, או ספינת חלומות, או משהו כזה שסוגר פינות. נו, מאיפה הבאת את זה? מה אתה רוצה, לא רעיון טוב? אולי נשים כולם בוואטסאפ? למה ככה שוברים את הראש? יש לי 500 קבוצות, באיזה לשלוח? תשלח בקבוצת החברים. אוקיי. מוזר, מתי שלך לא הגיע אליי. עשיתי סדר בקבוצות, וכנראה שכחתי להחזיר אותך. אני לא מאמין, עכשיו אני מוציא אותך מכל הקבוצות שלי. מה אתה רוצה, אחי? אתה עדיין בקבוצה הכיתתית. אתה יודע מה? ירדת לקבוצה השכבתית שלי עכשיו. נו, די, לא לריב. בואו נתרכז. שלחו לכם רעיונות מעניינים? מחזה מרגליס, חיה של ג'סטין ביבר, היפה והחנון ותלמידים של ו' 2 עושים שהם יודעים לעשות חיפוי של מורות. יופי. לא התקדמנו. אולי שיר במזרחית. מה? זה אחלה. שאנחנו חושבים, עוד הולכים על הנודע. רגע, לא נעים לי להודות, אבל זה רעיון לא רע. מה? השיר? בול, גאון, יאללה, תרשמי את זה. אבל מה נעשה עם השיר? נרקוד? נשאיר אותו? לא נראה לי שהשכבה חזקה בזמרים טובים. נלך למעבר מוזיקלי. הכי בטוח.